טוב, אז סיימנו את הרעיון עכשיו עם חבר הכנסת ניצן הורוביץ, וזה בהחלט גלש לכעסים, ואני צריך לשתף אתכם שגם פה באולפן זה לא עבר בשקט ביני לבין ניצן. כן. ואני אשמח לדעת למה את כעוסה על, על איך שיצא הרעיון. קודם כל, בגלל שאני חושבת שהשאלה בנושא הפן הפרובוקטיבי לכאורה של מצעד הגאווה וכל העניין הזה של ללכת בלי חולצות ולהתנשק בציבור וכל זה, זאת שאלה לא רלוונטית ולא עניינית, שבאמת לא היא מה שצריכה להעסיק אותנו עכשיו. אני חושבת שגם הערך העיתונאי שלה הוא לא מאוד גבוה ביחס לשאלות היותר בוערות שאנחנו צריכים לשאול מדוע? את עצמנו את עכשיו. אומר... כמו למשל, בדיוק מה שניצן הורוביץ אמר ממש בסוף הרעיון, איך יכול להיות שכל כך הרבה ילדים עכשיו מפחדים ללכת לבית הספר, איך יכול להיות שכל כך הרבה בני נוער, לא רק בארץ אלא ברחבי, כל לך. העולם מתאבדים בגלל הנטייה המינית, איך יכול להיות שחברות שלי לא יכולות להתחתן ולא יכולות לקבל הטבות מס? אני אענה לך. איך יכול להיות ניצן, שכל הפליה הזאת מתקיימת? אני אענה לך. כן. קודם כל, את אומרת שהשאלה היא לא רלוונטית. היא רלוונטית כעובדה, כי זה מעניין אנשים. אנשים שואלים את השאלה הזאת, ואם אנשים שואלים את השאלה הזאת, זה רק הגון להפנות אותה למישהו שהוא מייצג. במקרה הזה חבר כנסת ניצן הורוביץ, הוא גם חבר כנסת וגם הומו, נראה לי נכון להפנות אליו שאלה שאנשים שואלים. זה הופך אותה לרלוונטית. ב', זה שהוא החליט להגיד את מה ש... אני לא חושב שאנחנו צריכים לבנות רעיון רק לפי מה שהמרואיין רוצה להגיד. אנחנו צריכים להעלות שאלות שמעסיקות מאזינים. לחלוטין אנחנו חושבים שצריכים להילחם באפליה. לחלוטין משהו צריך לעשות עם אנשים, עם ילדים שמתאבדים, זה נורא. חברות שלך ושלי ושל כולנו צריכות לקבל שוויון זכויות, נקודה, אין פה שאלה בכלל. האם נכון להעלות שאלות שלא נוח למרואיין להתמודד איתם? בעיניי, כן. גם אם שאלות מטריסות, פרובוקטיביות, אני יודע, עוקצות, עדיין, כן, הן רלוונטיות כי זה מעניין. כך נקבע מה רלוונטי ומה לא, אם הוא הבעיה מעניין. הבעיה מבחינתי היא לא בזה שהשאלה הזאת מטריסה. למעשה אני חושבת שהפסיקה להטריס לפני בערך עשור, כשמצעדי הגאווה התחילו, בגלל שהשאלה הזאת נשאלת באופן רפטטיבי כל שנה. לדעתי התפקיד שלנו, בתור רדיו שדווקא פונה לסטודנטים ולקהל של אנשים, שהם מראש בדעה הזאת שלנו, והם מראש בדרך כלל פחות פונים, אני עושה פה הכללה גסה, כן, אבל הם פחות בדרך כלל מעלים שאלות לגבי הרלוונטיות של מצעדי גאווה. מראש אנחנו צריכים לחשוב על השאלות האלה מבחינה אחרת. צריך לחשוב על האסטרטגיה של איך אנחנו יכולים לעשות שינוי, על מה זה בעצם אומר שינוי, על איך ניצן הורוביץ בתור חק בכנסת מתכוון להביא את השינוי הזה, עם כל החקיקות שלו נכשלות. אני חושב שהוא ענה על זה, אגב, עובדה, ניתנה לו הבמה. הוא דיבר נכון, על חינוך, הוא דיבר על חינוך, והוא דיבר על כך שצריכים לעבוד יותר ולפנות יותר. הוא דיבר על זה, ניתנה לו הבמה. אבל בסופו של עניין, שאלנו את השאלות הקשות, את אלה שהציבור שואל. לא המצאנו שאלה. כל הסטודנטים. תוכנית הבוקר של אגודת הסטודנטים ברדיו כותרת.